קרן דיבורים יקרים, שנת 2024, אוטוטו 2025 וראש השנה בפתח. בואו תראו איך קונים בשר בתקופה הזו, אחריכם הפעם. משק בשר, סניף פתח תקווה, קצביה חדשה, הסניף השני במספר של משק בשר, הראשון, כמו שראיתם בעבר, ברחובות, אפס טעויות, 100% לקוחות מרוצים. נתחיל עם הקפואים ואז נעבור לבשר עצמו. נקניקיות מרגז 100% טבעי. אני רוצה להראות לכם מה זה אומר 100% טבעי. יש הרבה מאוד מקומות שמוסיפים סויה, לחם, דברים כאלה. פה אתם יכולים לשים לב, רכיבים, בשר בקר, שומן בקר, תבלינים בערך תזונתי, סחורה מעולה, צ'וריס או ספרדי, נקניקייה דרוזית, כדי עגל לצליה, לבנים יפים, שוישים. וחטיפי הסרדו גם שוישים יפים וצלעות הלף. סחורה מעולה. עכשיו נעבור למחלקה קצת שונה של הבשר. שימו לב, למה היא שונה? אתם מגיעים? תביא לי בבקשה סטייק. זה בעצם, אני קורא לזה סטייק רבולושן. מאשר שיחזיקו כאן קצבים וכאלה, מקבלים את הסחורה מחנות המפעל ברחובות וכאן בפתח תקווה, אתם מקבלים את זה ארוז, מוכן, מסודר, משויש, כמו שאתם יכולים לשים לב. יש פה כמה דברים בוטיקים יותר, מתחים על העצם, אפשר לשים לב. והדבר היחיד שמכינים כאן על המקום, אלו עופות, עופות טריים. יש להם פה מאחורה את המפעל שאז בעצם רוקחים וקצבים על המקום כל יום טרי טרי. זה מה שצריך להיות, ככה קונים בשר בשנת 2024, 2025 אותו. משק בשר, סניף חדש, פתח תקווה. כשר כמובן.